אני מכבי. אני מכבו. אין אני מכבו. אני מרגישה כל כך רע, אדם. אנא, קיבי. אני עכשיו מפחדת כי אמרתי את זה, ועכשיו אני באמת אמרת... תדעת. אני מכבי. אני הפועל, אני מכבי. איפה אתם? הם חוערים. אני ליד התרנגולת מימין. מה היה? איזה קאבר מפחיד. יכלתי לתת... יואו, איזה מגעיל! אני לא יכול לזוז עם המאג טנר, עם הנגב המסריח. בי ארבע, מה שאתה רוצה? עזוב אותי! היי מישהו. טוב, איזה קאבר. מלא! איך הוא הגיע לשם? איזה מפה מסובכת. מה זה מסובך? מטמיני. אין פה איפה... מטמיני. מטמימה, אך, איי, איי, איי. לא למות. מה זה הזנות הזאת? אה, הוא כבר לא כאן, אז למה באתי? אדם, אתה פה? פה. אדם. מטמיני. הנה אתה. מי? אפילו לא אתה. מה עם הנגב הזה? לא רוצה להרוג? איזה יכול להיות איזה מניק? באמת? איזה מניק?